דופק למשהו, זאת אומרת, זה בא לי, נגיד בא לי לראות את הסרט הזה, ולא בא לי לראות את הסרט הזה. כי בתת מודע שלך, התת מודע שומע שם משהו שהוא רוצה לשאול פה, הוא לא, כאילו יש תהליך אחר שמתרחש מאחורה מול התת מודע שלך. שאת לא, שאת שומעת אותו, אבל לא, את לא יודעת להגדיר אותו. כל בן אדם אומר, כן, את זה אני אוהב, את זה אני לא אוהב. אבל למה את זה אתה אוהב, את זה אתה לא אוהב? לא יודע להסביר, אבל יש שם משהו מסוים שאתה שומע אותו. ורבי נחמן אומר איפשהו שהיה לו משהו לגבי שרץ, שהיה לו שרץ באף משהו, באיזה אחד מהתורות שמסביר על הרב ברכנה, מהכוונה, התאווה או השקר הקטן שעומד לך באוזן הוא בעצם מפריע לך לשמוע את ה... זה תאווה? תאווה, כן. תאווה זה כאילו גם משהו שאתה רוצה. זה לא, התאווה הכוונה הרצון, ההסתכלות שלך על החיצוניות, אם מסתירה לך לראות הפנימיות, זה הכוונה. או שהוא אומר שהמטבע, אם אתה שם מטבע קטן ליד העין, אז זה מסתיר ממך את העולם הגדול. זאת אומרת, כי תבינו, בסופו של דבר האוזן היא כמו משפך של סאונד, אבל בסוף הוא שומע את זה פה בתוך המוח, אוקיי? עכשיו מספיק, עכשיו, הדג, היה לו הרי דג באוזן, אבל מספיק, אבל הדג, למרות שהוא מאוד קטן, אבל הוא מאוד קרוב לשורש של השמיעה. לכן זה חסם אותו שמיעה. כי אם זה נגיד דג יושב פה, נגיד על הקצה של האוזן, זה לא מפריע, היה שומע אותו טוב, אבל הדג הוא קטן מאוד, והוא ישב קרוב לשורש. מה הכוונה? הכוונה היא שבתוך כל אחד ואחד, בשורש, הכוונה היא שבתוך... בתוך כל אחד ואחד, קרוב לשורש שלו, יש משהו קטן שחוסם אותו. כאילו יכול להיות שלמעלה יש לך חשיבה מאוד פתוחה, אבל בתוכך ב... כן, אבל ככל שקטן... כי זה יותר קרוב לשורש. אם אתה קרוב לשורש, שהוא יותר מפריע. תגידי לו לדבר בספיקר, או שאתה אצל מחוץ. שתוריד את הספיקר. הדבר הקטן, כשהוא מפריע, לא ככל שהוא נמצא רחוק מהשורש, הוא פחות מפריע, יותר שמישהו קרוב יותר לשורש. כן, הוא כאילו מסתיר יותר, עושה צל יותר, כמו שדיברת אז בזמן. כן, אני אומר, אבל באנלוגיה, הכוונה היא שבתוכך, כאילו זה לא בן אדם לחפש את האמת, זה כאילו מסתכל עם משקפת גדולה, אבל התהליך של חיפוש האמת הוא לא נובע במקום אמיתי, לדוגמה, אבל הוא חפש את האמת. והוא כל הזמן מחפש את האמת, אבל בתוכו יש שם, כאילו, ברמה הפנימית ביותר יש שם איזה דג כזה, משהו שמפריע לך להתחבר באמת לפנימי, כי אתה לא באמת מחפש את האמת, אתה מחפש משהו אחר במסווה של חיפוש האמת, לדוגמה. אז בגלל שהשקר הוא פנימי מאוד, לכן הוא... מפריע. כן, כן, זה בדיוק... אז תגיד, נגיד, בן אדם רוצה משהו חיצוני, נגיד, הוא מודע לכך שהוא רוצה את זה, אז איך הוא יכול דרך זה, כאילו, להסתכל על ידי אמת. פנימה? אמת, כי... כאילו, נגיד, יש לי דבר, איזשהו דבר שאני מאוד מאוד רוצה. כן, כן, הבנתי. אני שואל את עצמך למה אני רוצה אותו, וזה הוביל אותך למה שלפניו. בשרשרת... ואני לא משיך לרצות את זה? לא. אם תביני למה את רוצה משהו, לא תרצי אותו יותר. כי את רוצה את הראשון, למה אנחנו לרצות את השני? אבל עדיין, כאילו, זה משהו שכאילו, עדיין זה סוג של משהו שגורם נעה, כאילו. כשתהיה פתוחה ב-100%, מה את רוצה? לא, אבל את לא תרצי את החיצוני, יכול להיות שאת תנסי להשיג אותו, אבל זה לא כי את רוצה אותו, כי את רוצה משהו אחר. מה זאת אומרת? תסבירי. מרגע שתשאלי את עצמך לגבי משהו שחסר לך, כן? מה הדבר הזה? אם תחקרי אותו לעומק, את פתאום זה כבר יאבד עניין, כי את תרצי משהו, את המשהו הפנימי, כבר החיצוני הזה, תביני שזה לא שם. את תרצי את המשהו יותר עמוק. יכול להיות שאת עדיין תנסי להשיג אותו, אבל את לא תרצי אותו. את היא במיקוד שלך, את נמצאת על הראשון, לא על ה... הבנת? לא, אני אבין שאני לא באמת רוצה את זה, ואז לא אשיג. דוגמה, אם היית בטוחה ב-100%, שאת הולכת לעבוד רק כי את רוצה שיהיה לך טוב. אז לא היית כועסת יותר בעבודה, אבל את שוכחת למה את עובדת. כי את שוכחת למה בכלל באת לעבוד. אם כל כולך היית במודעות, רגע, אני עובדת פה כדי שבסוף יהיה לי טוב, אז למה אני כועסת? לא הגיוני, כאילו מה, אני עושה כדי שיהיה לי טוב אני כועסת? לא הגיוני. אבל את פשוט שוכחת למה את עושה. את הולכת לעבוד, כי את רגילה הולכת לעבוד.
לא בבוקר חושבת רגע אחד, אני רוצה שיהיה לי טוב, וכדי שיהיה לי טוב אני חושבת שאני צריכה ככה, ולכן נלך לעבוד. את לא עושה את החישוב הזה, מבחינתי יכול ללכת לעבוד, כי צריך לעבוד, אז אתה רב עם אנשים, כי רבים איתם. אבל את לא זוכרת רגע אחד, אבל למה בכלל אני נמצאת פה? אני נמצאת פה כי בסוף אני רוצה שיהיה לי טוב, אז למה אני רב איתו עכשיו? הבנת? המשכנו. זה כאילו הקטע בתוכו של הגאווה שהוא חוסם את הבן אדם. חיית פרס. אתה בשבילך רק שתדע בשניות שלא היית פה, בסדר? אז בגדול, הורטון הזה זה פיל, הוא הלך ביער, הוא שמע צליל שנבע מתוך גרגיר, והתעלה למנוע. בסדר? ודיברנו על זה שבגלל שיש לו אוזניים גדולות, הוא כאילו אמור לשמוע יותר טוב. בסדר? אפשר. איזה יפה, זה נכון? כאילו על הקטע של הלגונן, כאילו כן, יותר טוב שהוא יישאר בבועל שלא ילמד מה קורה סביבו. למרות שאז הוא הופך להיות טרף יותר טוב. כי הרי כל הרעיון שאם אתה ביער וזה משוכן, אתה צריך ללמד אותו גם מה קורה בחוץ. אם אתה משאיר אותו רק בכיס שם, אז הוא לא לומד. ושם הורטון שמע כל חלמו של קטון, כמו הציר זעיר של מישהו קצתון. אני חייב, תסתכלו על משהו מעניין. תראו משהו מעניין. הגרגיר על פני הורטון חלף בזיגזוג. ושם הורטון שמע כל חלמו של קטון. תסתכלו על המבט שלו עכשיו, תראו משהו מסוים. כשאתה רוצה להתרכז במשהו קטן, אתה כאילו צריך כאילו... זילה. כן, גם, נכון, אבל תסתכלו כאילו, בגלל שזה כל כך קטן, אז אתה כאילו צריך לעצום את העיניים. ואם אתה רוצה להסתכל על פרט מאוד קטן, אתה לא יכול להסתכל ככה, כי יש לך כאילו מלא מידע, אתה צריך כאילו להתפקס, לעשות פוקוס. אז זה עוד פעם, זה הנושא של המיקוד, שאתה כאילו שומע בתוכך איזה צליל שמדבר איתך, ואתה הציל הוא משהו. ואתה כאילו צריך כל כולך כאילו לצמצם את הראייה, לראות מה זה הדבר הזה, כן? אבל מה שעוד יפה פה, שבהתחלה זה היה אצלו רק בשמיעה, אחרי זה שמיעה וראייה. וזה כבר היה גם שמיעה יותר ברורה של הצילו, כאילו משהו יותר כאילו בהתחלה... יש פה מילים. כן, אבל בהתחלה זה כאילו זה הפך להיות יותר מוגדר, יותר מובן השמיעה הראשונה. כמו הצילו זהיר של מישהו פצפון. מה זה נקרא הצילו זהיר של מישהו פצפון? כפנה שבתוכך אתה כאילו מאוד מרוצה מהחיים, אבל יש בתוכך איזה משהו מאוד קטן, מאוד פצפון, שצועק הצילו. כן, כאילו, כי הכל נראה לך בסדר, הכל טוב.
ובתוכך יש משהו מאוד קטן שאומר, הצילו, הצילו משהו פה לא בסדר לך, או שאתה מתעלם, או שהוא ממשיך להציק לך. או שהוא מתעצם. או שהוא, כן, לא, בסוף הוא מתעצם. אתה יכול להתעלם, אבל הוא תמיד ימשיך להציק. זה לא או שאתה מתעלם, או ש... לא, לא, אתה יש שאתה מתעלם, או שהוא ממשיך להציק לך. כן. או, עד שלא תתעלם. לא. נכון, נכון, נכון. נכון. אה? לא, כי אפשר להבין שאו שאתה... כן, או שתתעלם ממשיך להציק לך, או שתקשיב לו. כן, לא, בסדר, אבל... אז הייתי צריך להגיד לו שאתה לא מתעלם או שהוא ממשיך להציק לך. כן, אבל בכל מקרה, הרעיון הוא שזה כאילו, הוא שמע שיש מישהו קטן שמבקש ממנו עזרה, זה כאילו הבן אדם שומע בתוכו משהו מאוד קטן כזה, כאילו קטן שמבקש ממנו עזרה. הוא לא חשב, כנראה מתברר, שמישהו חי על אותו הגביר. ואולי משפחה, כן, אולי זה הכל, משפחה מילדים שהתחיל לגדול. אבל תראו עוד משהו מעניין, שכשהוא החליט שהוא מתחיל לעקוב אחרי הגרגיר הזה, הוא היה צריך קודם, הוא התנתק מהילדים שם, למרות שהוא בפוזיציה שהוא מלמד אותם, אבל הוא לא היה בטוח בעצמו. אז הוא כאילו תרחק מהחבר'ה, כאילו כי הוא בעיקרון היה זה שמלמד אותם. וברגע שהוא שמע משהו בתוכו שמציק לו, הוא כזה כאילו התרחק, הוא עדיין לא יאמין. הוא בנה סיפור, הוא לא שם שהוא התרחק, הוא בנה סיפור שעכשיו הוא הולך להציל משפחה וזה, הוא לא יכול סתם. לא, הוא שמע הצילו. כן, הוא שמע הצילו. כן, אבל יכול להגר את כל המשפחה, זה הוא סיפור. נכון, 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 אוקיי. אני רוצה לזה גרגיר צועק, אז אתה גרגיר. לא, אבל היה צריך לעשות בזה. זה מאוד יותר מורכב, להגיד שהגרגיר צועק זה עוד יותר מורכב. יש בזה גם כן שכל מעניין, כי יכול להגיד הגרגיר צריך שתציל אותו. אבל כדי לעשות לך את הגרגיר חד, הכניסו לתוך הגרגיר עכשיו בני אדם. אבל אמרנו שאומר להם, טוב, סיימנו להיום. לא, אבל כאילו, אנחנו יש כוונות כאילו מייצר לעצמו דרמה. כן, זהו, הוא עשה סרט עכשיו, אתה מבין? זה לא סתם שהוא עזב אותו. לא, הוא שמע הציל, הוא הציל את העולם. כן, אבל להציל גרגיר זה כלום, להציל את העולם, זה... לא, כי הוא לא, לא, לא. כי הוא לא מגיע לשמוע שגרגירים צועקים הצילו, לא, לא. הוא בחוויה שלו, הגרגירים לא צועקים הצילו. אם הוא שמע הציל, הוא כנראה שיש שם משהו שהוא לא גרגיר. אבל... הוא היה צריך למצוא הבדל בין הגרגיר הזה לשאר הגרגירים. אם הגרגיר צועק הצילו, למה אחרים לא צועקים הצילו? אז הוא כאילו אומר, אולי בגרגיר הזה יש מישהו שצועק הצילו. כי הוא כאילו מבחינתו, הדומם לא יכול לצעוק הצילו. כן. זה בן אדם. אז אם זה צעק הצילו, כנראה שזה מישהו בתוך הגרגיר. אפילו זה מאוד יפה, כי הוא תפס אותו, והוא בטעות העיף אותו. זה כאילו אתה גורם לעצמך, כאילו אתה... אתה כאילו מסבך את עצמך בעצם, כאילו כבר תפס אותו, לא, אבל פתאום הוא כאילו רק נשם, אומר, מה רק נשמתי? אבל הנשימה הזאת שלו, כאילו, מה זה כמובן רק נשמתי? עשיתי משהו שגרתי, מה אתה רוצה ממני? כן, רק עשיתי משהו יומיומי. אבל היומיומי הזה הרחיק ממנו את ה... היה מספיק מפוקס. אם היה מספיק מפוקס, זה היה מספיק. נכון. לא, זה גם התחושה שלו, של הוא, הגעתי, תפסתי. כן, מה זה? הוא היה ניזר עם הפו הזה. אם הוא היה נכון, אם הוא היה פוקס, נכון? הוא היה פוקס, הוא היה ניזר, הוא היה הרבה יותר... אם הוא היה כל כך תורך להשיג אותו, אז הוא לא היה... היה יותר מפוקס. אז כאילו, הנשיפה הקטנה, היא הרחיקה ממנו את עכשיו את ה... כן, גם המחשבה שהגעתי... הוא לא עצר את נשמתו, כדי לתפוס את זה. כן, זה כמו שאתה חושב שאתה עם כוס מלאה במעניין וצריך להזיר איזו אותה, אז אתה כזה כולך מפוקס, אבל פחות נושא, פחות... זה לא עצר דבר.
פה כמובן את הדימויים, כאילו, כי הבן אדם מחפש את עצמו, ופתאום הם מתחילים לזרוק עליו בננות, ויש פה כאילו, אז זה כאילו המניעות, יש לך פתאום כל מיני מחשבות, ואתה פה יש לגבול לתחום השולחן. נגדויות למיניהם. כן, כן. עכשיו הוא למד בפעם הקודמת. מה המשמעות של זה ביחס לפעם הקודמת? כי עכשיו יש יותר מקום להחזיק את הגרגיר. מה הנלוגיה של יש יותר מקום? יש יותר מקום פירושו, יש יותר הגדרה. כי קודם הגרגיר הלך לאיבוד, כי הוא לא הצליח להגדיר אותו. לא המקום, לא הלך לתפוס את הגרגיר. אבל עכשיו, אחרי כל המניעות שהוא עבר, עכשיו יש יותר מקום לתפוס את הגרגיר. כוונה שבן אדם בהתחלה יש לו את הקול הפנימי שבורח ומתרחק ממנו, ואז הוא פתאום מסוגל להגדיר אותו, אומר, טוב, עכשיו אני מגדיר, אני רוצה משהו מסוים, אז ההגדרה היא בעצם המקום שתופס את הגרגיר. הבנתם? מה זה המילה הגדרה? להגדיר, שהוא בשכל מבין טוב יותר את מה שהוא רוצה, זה בעצם המקום שאיתו יכול להחזיק יותר טוב את הגרגיר. וגם עלתה אסוציאציה שהוא מפתה את הגרגיר לשבת על הגדר, על הפרח הזה, הוא לא יודע מה זה. אולי. אבל רק שתראו איך השכל בכל דבר, מה, כי יש פה תהליך, כי בהתחלה זה אף, כי לא הלך לתפוס. ועכשיו זה לא אף, כי יש לי איך לתפוס. מה ההבדל בין קודם לעכשיו? פונקציה של מקום. מה המשמעות באנלוגיה לבן אדם? הבן אדם רוצה לתפוס דבר במחשבה שלו, הוא לא מסוגל, כי זה חסר מקום, כי זה חסר צורה, אתה לא מצליח לתפוס את זה. אבל כשאתה מתחיל להגדיר את זה, זה כאילו תופס נפח, יש יותר מקום, אז אתה יכול לתפוס את הדבר, כי יש לך מקום. שיותר נקודות אחיזה. כן, כן, נכון. נקודות אחיזה זה הקדמות. זאת אומרת, אם אתה רוצה לתפוס רעיון מאוד מופשט, אתה צריך הרבה הקדמות מסביבו כדי שתוכל לתפוס אותו. כי אתה רוצה להבין את זה, עכשיו תנסה להבין את כל אלה, ואם תבין את כל אלה, הם יעזרו לך לתפוס את השורש, שהוא מאוד, כי השורש הוא יותר קטן מהגרגיר. כי יש הקבלה בין כל הדברים בעולם. המקום יש לו משמעות אחת, והמחשבה של הבן אדם זה גם סוג של מקום, כאילו, ולהגדיר משהו זה גם סוג של יצירת מקום. יש משמעות לכל דבר. וזה